ערב שבת שלום, פרשת פנחס. שבת מברכים חודש אב שיבוא עלינו לטובה ולברכה. אב ראשי תיבות אלול בא, אלול בפתח. פנחס זה אליהו, זה השכר שקיבל פנחס בקנו את קנתי, שהוא חי וקיים, נהפך למלאך וחי איתנו עד היום הזה. בתלמוד יש לפעמים שאלות שאין עליהן מענה, לא ידעו תשובה עליהן, ובתלמוד מופיע תיקו, תף יוד קוף וו, ראשי תיבות תשבי, יתרץ, קושיות ובעיות. למה דווקא אליהו? משה רבנו מוסר התורה, הוא יפתור את השאלות. אהרון הכהן, רבי יהודה הנשיא, חכמי התלמוד שכתבו את התלמוד הבבלי. למה דווקא אליהו הנביא הוא זה שיפתור את השאלות שאין עליהן מענה? לאליהו הנביא יש ייחודיות שאין אותה לאחרים. הוא חי איתנו גם היום. כשאני אבוא ודבר עם מישהו שחי איתנו לפני כ100 שנה על היברידי, על מיקרוגל, על כל מיני דברים חדשים שלא היו בעבר, הוא לא הבין על מה אני מדבר איתו בכלל. אליהו חי איתנו גם היום, גם את המושגים החדשים שהתחדשו איתנו, והוא ידע לתת מענה גם לאותן שאלות. היה בישיבת ולוז'ין, רבי יצחק מוולוז'ין, בנו של רב חיים וולוז'ינר. והיה צריך לנסוע לאיזשהו מקום, הזמינו לו כרכרה, עם עגלה וסוסים, הרכבים של אותם ימים. התלמידים התלוו לנסיעה, ועלו לפני שהרב הגיע, התיישבו בכרכרה מאחור. העגלון פונה לתלמידים, ואומר להם, תגידו לי, אני כהן, מותר לי לקחת גרושה? אמרו לו, מה? כהן? גרושה? אסור! כהן אסור להתחתן עם גרושה, פסוק מפורש בתורה. ולא הבינו מאיפה באה לו השאלה הזו, וגיחכו. רבי יצחק מוולוז'ין מצטרף לכרכרה, והוא רואה את התלמידים מגחכים, הוא אומר, מה קרה? אמרו, העגלון שאל איזו שאלה. הוא אומר, פונה רבי יצחק לעגלון, אומר לו, תגיד לי, מה שאלת? הוא אומר, אני שאלתי אותם, אני כהן, אם אני יכול לקחת גרושה. הוא אומר, מה הכוונה? הוא אומר, אני רוצה לקחת אותה בכרכרה, לעשות לה נסיעות, שאני הנהג והיא הוא אומר, ודאי שמותר לך. התלמידים לא הבינו מה הוא שואל, אבל הרב רבי יצחק מוולוז'ין הבין מה הוא שואל. לפעמים אנחנו בתור רבנים ששומעים שאלה, שאתה מבין את השאלה היטב, קיבלת 50% מהתשובה. לא תמיד כל אחד יכול להבין שאלות. מסופר על הרב מבריסק. ליל הסדר, ערב פסח, מגיע אחד לרב, ואומר לו, כבוד הרב, האם יוצאים ידי חובה ב4 כוסות חלב, לא יין? הרב, בוא שמעתי, הרב חוזר לחדר, מביא לו כסף, ואומר לו, תקנה בזה בשר ויין. בני הבית לא הבינו. הוא שאל אותך אם יוצאים ידי חובה בחלב. מה ענית לו? מה הבאת לו כסף לקנות בשר ויין? אמר להם הרב מבריסק, כשאדם בא לשאול אם יוצאים ידי חובה בכוסות חלב, זאת אומרת שאין לו בשר בבית. ולכן הוא רוצה לשתות את כל הכוסות חלב. בליל הסדר צריך לאכול בשר, שולחן עורך. אז הבנתי שאין לו בשר. אז הבאתי לו כסף שיקנה בשר ויין. החוכמה של רב, ששואלים אותו שאלה, להבין מה בן אדם שואל. לפעמים אנחנו שומעים שאלות וצריך להיכנס לראש של השואל מה הוא באמת מתכוון לשאול. לא תמיד הוא מתכוון לשאול את כן, לא, שחור ולבן, אלא הרבה מעבר. נגדיל ראש. וכשאנחנו נבין היטב את השאלות של כל אדם, נדון לכף זכות מה טמון בשאלה הזו. ננסה לרדת לסוף דעתו של אדם, ואז בוודאי נוכל לסייע בתשובות לאותם שואלי השאלות. והלוואי ונזכה. הנה אנוכי, שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בוא יום השם הגדול והנורא. אליהו, בוא ותתגלה, תבשר את הגאולה. שבת שלום ומבורך.